הורים ומטפלים יקרים, שמי דוקטור אלעד ושתי, ואני מנהל מרכז יעל לקידום הטיפול בילדים עם צרכים מיוחדים. אני רוצה להזמין אתכם להשתתף בקורס הכשרת מטפלים בהיגוי לפי שיטת VML. שיטת VML מיועדת לטיפול בילדים עם דיספרקסיה ורבלית, אוטיזם וכן סידרומים אחרים. הקורס יועבר באופן מקוון דרך אפליקציית זום לאורך 60 שעות פרונטליות, ולאחר מכן יתקיים חלק מעשי. לאור מצב החירום הבריאותי והכלכלי בשנה האחרונה, ולאור בקשות רבות לקיום הקורס, החלטנו להוריד באופן משמעותי את מחיר הקורס לידי 1,500 שקלים בלבד לכל תוכנית ההכשרה. נתראה ב-21 לדצמבר.